היי, hey, אני טיימי פוקטיצ'ר, ברוכים הבאים להיסטוריה א'. היום הגענו לסיפור של חנוכה. נתחיל את השיעור בכיבוש של יהודה על ידי האימפריה היוונית, אחר כך נדבר על המתייוונים, החשמונאים והרומאים. בואו נתחיל. במהלך התפשטות האימפריה הפרסית, התחוללו קרבות עזים בין הפרסים ליוונים. משנת 334 לפני הספירה, ניהל אלכסנדר מלך מוקדון, שזה היה אלכסנדר הגדול, את המלחמות היווניות נגד הפרסים במשך עשר שנים. במהלך המלחמות האלו, הוא כבש את ישראל, הביס את האימפריה הפרסית, והקים אימפריה חדשה. לאחר מותו, שהיה שנה לאחר מכן, התנהל מאבק לגבי הירושה של האימפריה החדשה, והיא חולקה לשלוש ממלכות. השאלה מי ישלוט בארץ ישראל התבררה כלא פשוטה, והתפתחה יריבות בעניין בין שתיים מבין שלושת השושלות השולטות. שושלת בית אלמאי ושושלת בית סלאבוקוס. יש כמה סיבות למריבות שהתפתחו לגבי השלטון בארץ ישראל. הסיבה הראשונה היא מיקומה האסטרטגי של ישראל כמעבר יבשתי בין אסיה לאפריקה. הסיבה השנייה היא חשיבותה הביטחונית. ישראל הייתה ממוקמת בין ממלכת בית סלאבוקוס, שמרכזה היה בסוריה, לבין ממלכת בית אלמאי, שמרכזה היה במצרים. והסיבה השלישית היא חשיבותה הכלכלית. בישראל עברו דרכי מסחר מרכזיות. בשנת 301 לפני הספירה, החל בית אלמאי לשלוט בארץ. וכמאה שנים לאחר מכן, המלך אנטיוכוס השלישי כבש את ישראל, בסיוע של היהודים שחיו בארץ, והעביר את השלטון לשושלת סלבוקוס. התקופה הזו נקראת התקופה ההלניסטית. בתגובה לסיוע שקיבל אנטיוכוס מהיהודים בכיבוש הארץ, הוא פרסם כתב זכויות בו הוא מתיר ליהודים לשקם את ירושלים וליישב אותה. בנוסף, הוא הכיר בזכותו של העם לחיות לפי חוקי התורה. הוא קבע שהמלכות תשתתף בשיפוץ המקדש וחיזק את מעמד הכוהנים ונקלע כוהנים הטבות כלכליות. בתקופה ההלניסטית הוחלף שמה של יהודה ליהודיה. השליטים ההלניסטים הכירו באוטונומיה של יהודיה ו... תושבי יהודיה, היהודים, נחשבו בעיני המלכים ההלניסטים כעם. הם חיו בירושלים והתנהלו על פי חוקי התורה. עם זאת, הם חויבו בתשלום מיסים לשלטון, וצבא הממלכה פיקח על הנעשה בה. למרות התמיכה הזו, התרבות ההלניסטית גם נתנה את אותותיה בישראל. נבנו ערים הלניסטיות רבות, קוימו פולחנים דתיים לאלים היווניים, והלשון היוונית והתרבות היוונית התפשטו. התהליך הזה נקרא התייוונות. מספר שנים לאחר הכיבוש של המלך אנטיוכוס, הביסו הרומאים את הטיוכוס השלישי בקרב, והוא מוטל עליו לשלם פיצויים כבדים לרומא, מצב שהביא את בית סלבקוס למצוקה כלכלית קשה. את הפיצויים ניסה לגייס אנטיוכוס מכל מקור אפשרי, כולל אוצרות המקדשים בממלכתו, דבר שבסוף הביא למותו כשניסה לשדוד את אחד המקדשים. המצוקה הכלכלית דרדרה את היחסים עם יהודה. תהליך ההתייוונות התגבר, והקרע בין המתייוונים ליהודים המתנגדים להתייוונות החמיר. המסורת רבת השנים של מינוי כהנים גדולים בירושה, התחלפה עם קניית התפקיד בכסף, ומעמד הכהונה התערער. במהלך השנים, המצב ביהודה המשיך להידרדר. אנטיוכוס הרביעי שדד חלק מאוצרות בית המקדש, כמו המנורה ומזבח הזהב. ובירושלים פרצו מהומות. שנה לאחר מכן נפוץ השמועה שקרית על מותו של אנטיוכוס והדבר הוביל למהומות נוספות. החל עימות גלוי בין החסידים, שהם בני השכבות העממיות בירושלים, שרצו להשליט את חוקי התורה, לבין השליט ההלניסטי ותומכיו המתייוונים, שהם בני האצולה ועשירי העיר. שנה נוספת לאחר מכן הגיע העימות לשיאו, אנטיוכוס פרסם גזרות על יהודים, האוסרות על קיום התורה ומנהגיה. נאסר על היהודים לימוד תורה, שמירת שבתות וחגים, וקיום ברית מילה. המקדש חולל באלילים יווניים, ועבודת הקורבנות בוטלה. עונש מוות הוטל על היהודים שהפרו את הגזרות. תגובת היהודים לגזרות הייתה מגוונת. היו שקיימו את הגזרות מרצון, המתייוונים, uh, והיו שקיימו אותן לא מרצון. חלק מהיהודים ברחו, וחלקם בחרו להפר את הגזרות ולהישאר נאמנים לדת תוך סיכון חייהם. והיו גם כאלה שהתארגנו למרד. מתתיהו חשמונאי פעל לגבש לוחמים ולהיאבק בצבא הסלובקי מחוץ לירושלים. במהלך המרד נופצו מזבחות לעבודת האלילים. מתתיהו הנהיג את המרד במשך שנה אחת, ולאחר מותו הבנים שלו המשיכו להנהיג אותו. בשנים שלאחר מכן יהודה המכבי הנהיג את צבא יהודה נגד הצבא הסלובקי והשתלט על הדרך לירושלים. הוא כבש את בית המקדש, תיאר אותו מעבודת אלילים וחידש את עבודת הקורבנות. שנה לאחר מכן, הודיע המלך אנטיוכוס החמישי למורדים ביהודה על ביטול הגזרות. בניו של מתתיהו ביקשו להקים מדינה יהודית עצמאית, ונלחמו בנוכרים שישבו בישראל. נוכרים שנכבשו על ידי צבא יהודה נאלצו להתגייר בכפייה או לעזוב את הארץ. הקרבות נמשכו את שנים רבות, וגבולות המדינה החשמונאית הורחבו על ידי כיבושים נוספים. בתקופת החשמונאים, התגבשו בחברה היהודית שלוש כתות. הפרושים שהיו הכת הגדולה ביותר, מנהיגי הפרושים היו החכמים, תלמידי התורה. אוכלוסיית הפרושים הורכבה מפשוטי העם. הם האמינו בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה. לתפיסתם, כל אדם ישראל יכול להגיע לדרגה של קדושה באמצעות לימוד תורה והקפדה על המצוות. הכת השנייה היא הצדוקים. האוכלוסייה של הצדוקים הייתה בעיקר בני משפחות האצולה העשירות וקציני הצבא. הם האמינו בתורה שבכתב בלבד. ושעבודת האל נעשית רק במקדש, וכי גורלו של האדם תלוי רק בעצמו. והכת השלישית היא האיסיים. היא הייתה הכת הקט הקטנה ביותר. זו כת שעיקר המאמינים שלה שכנו במדבר במנותק משאר העם. הם האמינו בהשגחה, אבל לא האמינו ביכולת בחירה חופשית של האדם. האוכלוסייה של האיסיים מנתה חקלאים ובעלי מלאכה, והם רכשו רק מה שנדרש לצורך הקיום שלהם, ורכושם היה משותף. הפערים בין הכתות הלכו והחמירו עם השנים תחת שלטון בית חשמונאי שנמשך כמאה שנים. השלטון הזה הגיע לקיצו עם הכיבוש הרומי של ישראל. השיעור עברנו על 300 שנות היסטוריה, מהכיבוש היווני, דרך החשמונאים ועד הרומאים. אם השיעור הזה עזר לכם ואתם רוצים לראות שיעורים נוספים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב שלנו. תודה שצפיתם ושיהיה בהצלחה.